שלום, אני רוצה לדבר היום על הפיגוע שהיה במעלות של ילדי צפת שנטבחו על ידי מחבלים ארורים. אל נקמות אדוני, נקמות הופיע. הפיגוע היה כמעט לפני 50 שנה. ומאז מה קרה? אז תראו מה זה מסובב הסיבות, מי שמנהל את העולם. לבנון הייתה אז נקראת שווייץ של המזרח התיכון. מדינה עשירה, יוקרתית, פקחית, מנהלת את הכלכלה של כמעט כל מדינות ערב, אפילו סעודיה. והמדינה הזאת, בעקבות כניסת המחבלים לתוכה, קרסה. יותר מהשהם הזיקו לנו, הם הזיקו לעצמם. היום במדינה הזאת יש כל יום פיצוץ. זה הורג את זה, הוא טובח את זה, זה מפוצץ לו את המחסן נשק שלו. היום בלבנון אתה לא יכול לקנות שקית חלב במכולת, למנות דלק בתחנת דלק. כל כך אנדרלמוסיה, בוקה ומבולקה. למה? כי הם מחבלים. מחבל זה מחבל, מחבל זה גם מחבל כלפי אשתו וילדיו, כלפי השכן שלו. הם הורגים את עצמם, לא רק בלבנון, גם בסוריה, גם בעיראק, גם באיראן, גם כל מקום שבו הם נמצאים, בוודאי בתוך עזה, בוודאי בתוך יהודה ושומרון. ברוך השם, ברוך השם שהבור קרה ויחפרו ויפול בשחת יפעל. הם חושבים שהם קוראים לנו בור, אנחנו קראנו ונתעודד. ב-50 שנים האחרונות אנחנו רק מתחזקים ועולים, והם הולכים וקורסים. וככה זה גם ימשיך, עד שרוח הטומאה אדיר מן הארץ, והרשעה כולה כאשן תכלה, יהי רצון במהרה בימינו אמן.